שאלתי שאלה, מדוע היהדות כל כך גזענית? לא יפה. היהדות ודאי לא גזענית, ואני אסביר למה אני מתכוון. תורת הגזע, כן, של נגיד הגזע הארי, גם אם אני מאוד מאוד הייתי רוצה להיות חלק ממנו, כביכול, לא נולדתי יכול, כי לא נולדתי כזה. היהדות ודאי שהיא לא גזענית, כי אנחנו הרי יודעים שהיא כן פתוחה לכל מי שרק רוצה להצטרף אליה. זה לא דעת סגורה, זה נכון שהיהדות לא מעודדת אנשים שאינם שייכים למערכת של היהדות להצטרף אליה בשבילהם. אם אדם שאיננו יהודי רוצה להצטרף ליהדות, היהדות הרי קצת תגיד לו בשביל מה לחכמות שלי. תחשוב, אתה רוצה עולם הבא? יהיה לך. אם אתה מקיים שבע מצוות בני נוח, כך הם נקראות, אתה תגיע לשלמות הרוחנית שלך. אבל אם בכל זאת הוא רוצה, השערים פתוחים. עד כדי כך שאנחנו יודעים שאפילו דוד המלך, מה יש לך יותר מזה? הגיע מרות המואביה, גרה, שמיה ואבטליון, שהיו למעשה הרבנים של הלל ושמאי, הגיעו לדרגות אדירות. שני גויים, גרים, שמיה ואבטליון. רבי מאיר בעל הנס, בן נכד של גרים בכלל. אונקלוס הגר, אותו דבר. הפירוש שלו על, על התורה נכנס פנימה, יחד עם רשי כמעט. אונקלוס הגר, גר, כשמו כן הוא. כך שאתה רואה שאפשר להגיע לדרגות אדירות ביהדות, למרות שלא נולדת כחלק מהעם היהודי באופן ישיר. אבל כן את מסתכלת על חלוקת תפקידים בעולם כולו. כמו שיש בעם ישראל שלוש דרגות, יש כהנים, יש לוויים ויש ישראל, כל אחד לפי משהו נולד. כל אחד עם התפקיד שלו בעולם. כל אחד עם הכלים שבורא עולם צייד אותו כדי למלא את התפקיד שלו בחיים. גם אם אני מאוד רוצה להיות כהן, אני לא יכול. אבל כנראה שאני צורך. כי ככה בורא להביא אותי לעולם, בתור ישראל. אבל ממילא אני מבין שהכהן הוא יותר קדוש ממני. כיוון שהוא יותר קדוש ממני, יש לו מצד אחד יותר זכויות. הוא מקבל מעשרו, הוא מקבל 24 מתנות כהונה זה נקרא. הוא מקבל הרבה דברים. אבל מצד אחד, עם הזכויות שלו, יש לו גם הרבה מאוד חובות. הוא לא יכול לבוא לבית כברות, הוא לא יכול להתחתן עם גרושה. הוא תקוע. אני יכול לעשות מה שבא לי. לכאורה בדברים האלה לפחות. ממילא, עם ישראל כלפי העולם, הוא כמו הכהנים כלפי ישראל. זאת אומרת, הפסוק אומר, ויתם לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. התפקיד שלנו לשמש ככהנים לכל העולם כולו, מגדלור להראות להן לאן העולם צריך לשאוף, איך צריך להתנהב וכיצד להתקרב לבורא יתברך. אין זו גזענות, אין זו אפילו אפליה. אני לא יודע מה עדיף, אם אתה שואל את האמת, מה עדיף להיות? יהודי או לא ליהודי? אני ודאי אומר תודה לבורא יתברך, אבא לתודה שעשית אותי יהודי. או בצורה של חז"ל, ברוך שלא עשני גוי, הכוונה היא שאני מתחיל בהדרגה, ברוך שלא עשיתי גוי, שנתת לי יותר תרופות שאני צריך, שנקרא מצוות. ברוך שלא עשיתי עבד, שיש לו כבר יותר מצוות. ברוך שלא עשני אישה, שהיא קרובה מאוד לגבר, מבחינת המצוות, אבל היא הרבה יותר מושלמת, מבחינה רוחנית. אז היא לא צריכה את התרופות האלה. היהודי, יש לו פוטנציאל אדיר לטוב ולרע. עד כדי כך שחז"ל אומרים שזה מה שהקדוש ברוך אמר לאברהם אבינו, שזרחה יהיה כעפר הארץ או ככוכבי השמיים. יהודי יכול לעלות מעלה מעלה, לעלות מעל כולם, כוכבי השמיים. מצד שני, כיוון שיש לו פוטנציאל, יכול לרדת למטה עד עפר הארץ, ואת אפילו פחות מבהמה עצמה. ממילא, כל האדם קיבל את התפקיד שלו בעולם. יהודי מצד אחד, אדם שאיננו יהודי מצד שני. לא הייתי אומר שיש אחד יותר טוב מהשני, הייתי אומר שיש לו שליחות שונה. ממילא, בהתאם לשליחות קיבל את התפקיד. ואנחנו לא מתחתנים יחד, מכיוון שזה כמו בשר וחלב. לא בשר הוא טוב וחלב הוא טוב. כל אחד מהתפקיד שלו. לא לחבר ביחד כי יהיה קצר. ממילא יהדות ודאי לא גזענית. היא רק מדברת על היררכיה תפקידית. כל אחד עם השליחות שלו. ואם נמלא אותה, תמלא הארץ דעה כמים לים מכסים. בהצלחה.